שברשותו עומדת נכדתו של בנימין מזר, דוקטור אילת מזר, ובין היתר נפלה בחלקי הזכות להיות האחראית על פרסום הפריטים האדריכליים מימי הבית השני, שכמה מהיפים שבהם נמצאים כאן במבואה. והספר שיצא מבוסס על עבודת הדוקטורט שלי שנכתבה בנושא הזה, ועוסקת בכלל באיתור האדריכלי בארץ ישראל בימי הבית השני, כשאיתור אדריכלי הכוונה לכל החלקים המפוסלים שמאתרים את המבנים, הבסיסים, העמודים, הכותרות, וכל מערכת הקורות שמעליהם, הארכיטרב, מה שאנחנו קוראים הקורה שמחברת בין עמוד לעמוד, האפריז המאותר והקרקוב שבולט מהחזית ומגן על החזית מהגשם, וכמובן איתורי תקרה ואיתורי פתחים, כל אלה שמגולפים באבן או בסטוקו בימי הבית השני. זה היה הנושא של עבודת הדוקטורט שלי, אבל במוקד של העבודה עמדו 500 השברים האדריכליים מהחפירות כאן, שמקורם במבנים שניצבו על הר הבית בימי הבית השני ולמרגלותיו. ועל הפריטים האלה ועל החשיבות שלהם אנחנו נדבר היום, גם במהלך הסיור, אבל במיוחד אחרי כן בהרצאה, כדי שאפשר יהיה גם להציג יותר מהפריטים, כי רובם המכריע לא נמצא כאן בשטח, וגם ניתן יהיה להציג שחזורים שונים באמצעות הפריטים. אז זו בהחלט אירוע משמח שהביא את הוא זה שנתן את הניצוץ או את הזרז כדי לקיים את הסיור הזה. אז אני בעצם במהלך יותר שש, שבע שנים מסוף לימודי הבוגר שלי ועד תחילת לימודי הדוקטורט, הייתי חלק מצוות של פרסום חפירות הר הבית, מה שנקרא. וחפירות הר הבית, או חפירות האופל, כן, אולי הם כמה שמות, כמו שאמרתי, התנהלו באזור הזה. אתם יכולים לראות את צילום האוויר מאחוריכם של ירושלים, אתם רואים את הר הבית. בכל השטח שהולך לאורך החלק הדרומי של הכותל המערבי, וכן לכל אורכו של הכותל הדרומי, ועוד פיסה נוספת מהעבר השני של הכביש שיורד לעבר שער האשפות. זה היה שטח החפירה שאותו ניהל במשך 10 שנים פרופסור בנימין מזר, זכרונו לברכה. וזה היה אחד מכמה פרויקטים ענקיים שהתקיימו באותה עת בירושלים, או בחלק התחילו מעט מאוחר יותר. פרויקטים שהיום חוזרים לפרויקטים כאלה גדולים וממושכים, אבל בסך הכל זה לא המצב הנורמלי. בדרך כלל, כן, כמו ששרה יודע, אנחנו יוצאים לחפירות, כן, סיימנו עכשיו את העונה בחורבת מדרס, אנחנו יוצאים לארבעה שבועות של חפירה, וחוזרים מותשים עם המון המון חומר שצריך לאבד אותו, ולתת מטבעות לניקוי ולהכין צילומים ולסרוק את הקרמיקה ולכתוב דוחות. והחפירה הזו, כמו החפירה שניהל נחמן אביגד ברובע היהודי, כמו שניהל מגן ברושי ברובע הארמני ובהר ציון, אלה היו חפירות ענקיות שנמשכו במשך שנים ולאורך כל השנה. ולכן אחת הבעיות הגדולות של החפירות הללו, וגם החלה אז החפירה, ספק ניקוי בתוך מנהרות הכותל, החפירות האלה, מכיוון שהן היו כל כך אינטנסיביות, למעשה לחופרים לא היה זמן במקביל לחפירה גם לשבת ולכתוב את דוחות החפירה. ולכן רק הדור השני, כן, הלל גבע היום הוציא את הדוחות החפירה של נחמן אביגד, את הדוחות החפירה של הרובע היהודי. שמעון גיבסון עכשיו מתחיל להוציא את הדוחות החפירה של מגן ברושי ברובע הארמני. הרבה מהממצאים עברו ממחסן אחד לשני והלכו לאיבוד, וארכיונים נשרפו.
אז כל התהליך של הפרסום הממצא הוא מאוד מסובך ומורכב. ובעצם התפקיד הראשון שלי, כשאני התחלתי לעבוד אצל אלת מזר ויחד עם עוד סטודנטים, כן, לתואר ראשון, אנחנו קיבלנו ארגזים ענקיים של שברי קרמיקה, של חרסים, חרסים, חרסים. ולמזלנו, וזה משהו שגם אנחנו עושים היום, החרסים, אחרי שאנחנו מוצאים אותם בחפירה, עוברים עליהם, חלק אנחנו זורקים, ואת אלה שאנחנו קוראים להם אינדיקטיבים, אלה שמסייעים לנו לתארוך, אנחנו שומרים, ואז אנחנו כותבים על הצד האחורי שלהם את מספר הלוקוס, כן, מספר השטח ומספר הלוקוס, והעונה לפעמים, תלוי כמה חרס גדול. אז התפקיד שלנו היה מכל הארגזים האלה שנשפחו, קופסאות שנשפחו לתוך, כן, נאספו לתוך ארגזים גדולים, היינו צריכים למיין אותם בחזרה, עבודת נמלים, ממש חרס חרס, זה שטח A וזה שטח B וזה לוקוס כזה וזה לוקוס אחר, זו הייתה עבודה מטורפת. אז לאט לאט עליתי בדרגות, ומי ממיין את חרסים, הצטרפתי לדוח שכתב את ה... לצוות שכתב את הדוח הסטרטיגרפי, את התיאור של המכלולים השונים, ויחד עם אלת וצוות נוסף, למעשה עד עכשיו יצאו 4 דוחות חפירה שמתייחסים לתקופה הביזנטית ולתקופה הרומית המאוחרת, ופרסמנו יחד את בית המרחץ ומכלולי בנייה מהתקופה הביזנטית, חלקם מאוד מאוד מעניינים. ובאמת, אני יודעת, הדמות של אלת היא, יש, רואים בה דמות שנייה במחלוקת, אבל אחד הדברים שאי אפשר לקחת ממנה, זה באמת את היכולת שלה לנהל, ואת היכולת שלה, את הנדיבות שלה, לתת לסטודנטים שעובדים איתה, ובאמת הייתי פישרית, רק כן, סיימתי תואר ראשון, לתת להם הזדמנות לעבוד על חומר ולתת להם את ה... את ההזדמנות לפרסם בשמם פרקים בדוח הסופי. ובאמת את עבודת המוסמך שלי כתבתי על גמות, על אבנים מגולפות שהיו משובצות בתוך טבעות, אבנים חצי יקרות מהתקופה הרומית המאוחרת, ואחרי כן בדוקטורט כבר עברתי לאבנים הגדולות יותר מימי הבית השני. וללא ספק, אם מסתכלים, כן, על הפרסומים הראשוניים של המשלחת, עוד בימי מזר ומאיר בן דב שסייע לו, רואים כמה תשומת לב הושקעה על ידי המשלחת וכמה מאמץ נעשה כדי לתעד ולשחזר את האיתור האדריכלי. ללא ספק הם הבינו שזה אחת מקבוצות הממצא החשובות ביותר שעלו בחפירה. אז זה האופן שבו, או זה הדרך שבה אני התגלגלתי לעסוק בנושא. ברגע שכבר התחלתי דוקטורט, הייתי צריכה לפרוש מהצוות ולעבוד בצורה עצמאית, ובסופו של דבר הדוקטורט הזה התפרסם, כמו שאמרתי, כחלק למעשה הכרך השביעי של דוח החפירה. אז הכרך הראשון הוא היחיד שפורסם על ידי מזר עצמו. מזר, בנימין מזר ואלת יחד הוציאו את הכרך שעוסק בימי הבית הראשון, בתקופת הברזל. והכרכים השני, השלישי והרביעי, כאמור, עוסקים בתקופה הרומית והביזנטית. הכרך, הספר שלי הוא הכרך חמישי, והכרך הבא, הכרך השישי, הוא כבר ממש בשלבים אחרונים של הכנה, והוא יעסוק במבנה הגשר של קשת רובינסון, שאנחנו עוד מעט נבקר בה, וכרכים נוספים בהכנה, ככה שיש עוד למה לצפות. אז אנחנו נשלב במהלך הסיור, אני לא, כן, לא אוכל שעה וחצי לדבר רק על הפריטים האדריכליים, אנחנו נשלב את זה גם בדיונים כלליים יותר על האדריכלות של ימי הבית השני והסיפור של הר הבית. לפני שאנחנו נצא החוצה, אני רוצה שתשימו לב, העליון שלו במצב גילוף חלקי, כלומר אין לו את הגילוף המלא לביצים וחיצים וכולי. הדגש ניתן על החלק התחתון, כן, שאותו רואים מי שעומד למטה ומסתכל כלפי מעלה על הקרקוב הזה שהוא בלט מאוד כלפי חוץ.
ואנחנו רואים כאן את המוטיבים שמאפיינים את האומנות של הר הבית במיוחד, אבל בכלל של ימי הבית השני, שזו אומנות שמתחשבת בדיבר השני. אנחנו מוצאים בתקופה הזו מעט מאוד תיאורים של דמויות אנוש ובעלי חיים. עיקר האומנות היא אומנות לא פיגורטיבית, אומנות של דגמים גיאומטריים. כן, אנחנו, מה שאנחנו מכנים סוואסטיקה זה למעשה דגם מאנדר, דגם שהוא מאוד נפוץ באומנות הקלאסית, היוונית והרומית, והרבה מאוד ורדות, רוזטות, וגם גרלנדות או ענפים זרים שטוחים של צמחים שונים, דפנה, זית, גפן. לפעמים קשה לזהות זיהוי בוטני של הצמחים האלה, הם עוברים איזושהי סכמטיזציה, הופכים להיות איזושהי נוסחה איתורית. הדגמים הם מאוד מגוונים, כמעט ואין חזרה על אותו פרח, אבל בסך הכל הדברים, כן, אותם טיפוסים שחוזרים על עצמם. לצד השבר קרקוב הזה שהתגלה בחפירות שערכו כאן, הזכרתי קודם את החפירות של בנימין מזר עד 1978, אחרי כן עברת כאן עוד כמה שנים מאיר בנדוב, שהיה עוזרו של בנימין מזר ועסק בעיקר בשחזורים ופיתוח של המקום להפוך אותו לגן ארכיאולוגי למבקרים. ואחרי כן בשנות ה-90 התחדשו כאן החפירות, הפעם מטעם רשות העתיקות. תחילה רוני רייך ויעקב ביליג מטעם רשות העתיקות חפרו לאורך הרחוב המערבי, הרחוב שעובר לאורך הכותל המערבי. אחרי כן רוני רייך ויובל ברוך חפרו גם מהצד המערבי של שער האשפות, וגם למרגלות השער המשולש ובפינה הדרומית-מזרחית של הר הבית, ואחרי כן החליפו אותם מתחת לרחוב רוני רייך ואלי שוקרון, ואנחנו עוד נזכיר את החפירה הזאת כי היא מאוד מאוד חשובה, מתחת לרחוב ההרודיאני, כן, השאלה אם הוא אכן הרודיאני, ולמעשה עד היום נמשכות החפירות פה מטעם רשות העתיקות. עכשיו מי שמנהל את החפירות, כן, מורן חג'בי, ג'ו זיאל, נחשון זנטון, קבוצה גדולה של חבר'ה שחופרים בעיקר, כן, לאורך הרחוב הזה שנקרא היום כבר הרחוב המדורג, לא הרחוב ההרודיאני, מעיר דוד ועד לקשת רובינסון. אז השבר הקרקוב הזה התגלה בחפירות של יובל ברוך ורוני רייך, לא רחוק מהשער המשולש, משולב בשימוש משני בתוך קירות מהתקופה האומיית, ואנחנו עוד נזכיר את זה, כן, הרבה מאוד מהפריטים התגלו משולבים בשימוש משני בקירות הללו. ולצד הפריט הזה אנחנו רואים שתי אבני קשת. מה דעתכם? האם אבני הקשת הללו גם כן מימי הבית השני? אוקיי, מי שרואה? לא, נכון, ולמה לא? בסך הכל גם כאן אנחנו רואים אין דמויות, יש רק איתורים צמחיים. מה בכל זאת ההבדל? אוקיי, הגודל לא קובע, יש לנו שברים של איתורים אדריכליים מימי הבית השני, שברים קטנים יותר, אבנים קטנות יותר. מה בכל זאת ההבדל? נכון, כן, יש לנו הרבה מאוד הבדלים, אחד מהם זהו גובה התבלית. בסך הכל גם התבלית כאן וגם התבלית כאן הוא לא מאוד גבוה, לא מאוד בולט. אבל בעוד שבפריטים, האיתור האדריכלי מימי הבית השני, גובה התבלית משתנה, כן, הוא כאן במרחק 3.5 סנטימטר מהרקע, ולאט לאט הוא יורד, וכאן הוא שוב עולה וכולי. והפרטים השונים של הרוזטה, של העלים, נעשים בגילוף, כן, העלה כאן הוא גבוה יותר ומתקפל ונעשה נמוך יותר.
איך הפרטים באים לידי ביטוי באבני הקשת הללו. באמצעות חריטה, נכון? כן, אין, יש בסך הכל שני משטחים, יש את הרקע מאחור, יש את הגובה של התבליט, וכל הפרטים נעשים באמצעות קווים חרוטים. ולמעשה האומנות הזו, כן, אבני הקשת הללו, הן מהתקופה האומאית. יש הבדל די גדול בין שני צורות, גם כן. בין האבן הזאת והאבן הזו, נכון, זה שתי קשתות אחרות, אבל עדיין הסגנון, כן, זה אותה תקופה. שכאילו הרבה מאוד בלחסון שם, פה זה ישר, אתה רואה את הליקטרת של הפה, אבל זה נראה אחרת, נכון? אז יש בכל זאת איזשהו טווח של הבדלים, אבל אז כאמור אבני הקשת הללו הן מן התקופה האומאית, ואנחנו נראה זה חשוב שמעמידים את האבנים האומאיות מול האבנים מימי הבית השני זו מול זו, מכיוון שאחד הוויכוחים המשונים ביותר שיש לנו בנוגע להר הבית הוא לגבי התיארוך של האיתורים על הכיפות במה שנקרא שער חולדה המערבי או שער הכפול. אנחנו נראה את הדברים האלה אחרי כן בהרצאה. מפנים לשער הכפול השתמרו ארבע כיפות שעל גבי שלוש מהן יש איתורים צמחיים וגיאומטריים, ובאופן יוצא דופן במחקר אין הסכמה האם האיתורים הללו הם שריד מימי הבית השני, ואז זה השריד היחיד מתוך הר הבית שעוד עומד על תילו, או שהכיפות הללו הן משלב הבנייה מחדש של הר הבית בתקופה האומית, כן, על ידי עבד אל-מלק, כאשר נבנים משופצים הקטלים, נבנה מסגד אל-אקצה וכיפת הסלע. אנחנו יודעים שבתקופה הזו האזור הזה שב והופך להיות מאוד מאוד חשוב, ומחוץ להר הבית פה באזור הזה מדרום נבנית קריה אדמיניסטרטיבית עם מבנה אחד שמזוהה כארמון ומבנים נוספים מאוד גדולים ומסיביים, שבאמת בקירותיהם אנחנו מוצאים את אבני הר הבית ואת הפריטים האדריכליים הללו. אז חשוב לדעת שאנחנו נסתכל אחר כך על הכיפות, על מה ששרד בתוך שערי חולדה, לראות את ההבדלים בין שני הסגנונות האלה. תזכרו את ההבדלים האלה, ואחרי כן שנסתכל תוכלו בעצמכם לומר למה השרידים האלה דומים יותר, לאיתורים מימי הבית השני או לאיתורים מהתקופה האומאית. השרידים ליד אל-אקצה, יש שם שרידים מבית שני. אתה מדבר על הכיפות שיש על הר הבית. על כל האיתורים. כן, זה, אני לא יודעת, דני בת, יש על גבי, על הר הבית יש שורה של כותרות קורינתיות ענקיות. הן מאוחרות, הן ביזנטיות ומאיות, לא, הן לא מימי הבית השני. כן, יש על הר הבית כמה חוליות עמוד, שלפחות אחת מהן היא כמעט בוודאות מימי הבית השני, שניצבת בפינה הדרומית-מערבית של הר הבית ליד הכניסה למוזיאון האסלאם. וגם במפעל הסינון של השפחים מהר הבית, שבראשו עומדים צחי דבירה ויצחק דבירה וגבי ברקאי, גם שם התגלו פריטים מימי בית שני. כלומר, כן, יש פריטים מימי בית שני על הר בית, אבל לא הכותרות הללו. הסגנון שלהם הוא מאוד שונה. אוקיי, אז אנחנו כאן נמשיך, תכף נצא ונמשיך, רק לא קשור לפריטים מהר הבית, אבל מאחוריכם אבן המיל, אחת משתי אבני מיל שהתגלו כאן בשטח החפירה, מזכירה את אספסיאנוס, כלומר זו אבן מיל שנחקקה זמן קצר מאוד אחרי חורבן הר הבית, בית המקדש. ומה שמעניין באבן המיל הזו, אם תסתכלו על חלקה התחתון, לפחות מי שבחזית ויכול לראות, אתם יכולים לראות שהמתאר של הבסיס שלה הוא של רבע מעגל, ונראה שהיא נחצבה מתוך אבן מעקה,
מתוך, אנחנו מכירים ואנחנו נראה אבני מעקה כאלה ממעקה גרם המדרגות והגשר מעל קשת רובינסון. כלומר, לא רק שהר הבית התמוטט והגשר מוטט, אלא כבר נעשה בשלב מאוד מוקדם שימוש משני בפריטים של הר הבית לצורכי הליגיון הרומי. כן, במקרה הזה אפשר לראות למטה את הקיצור של לגיון פרטנזיס דקה, כן, אפשר לראות את ה-X. אז אנחנו נעזוב את המבואה ונתקדם לכיוון הר הבית. לא כל כך שמור טוב, אבל תראו איך האשכול הענבים מפוסל. מפוסל ולא חרוט? ולא חרוט, כן. האיש של הרמקו תרדי גבוה. כן. טוב, זה באמת סיור שהוא קשה לעשות אותו עם 100 איש. אז אני מתנצלת. כי אנחנו מנסים לשים לב לפרטים. אנחנו לא נעצור פה הרבה זמן, אני רק אפנה את תשומת לבכם, ותוכלו, כן, הראשונים שנמצאים פה קרוב יראו, ואחרי כן הבאים יוכלו להעיף מבט. יש פה שבר של הפריז שהתגלה בחפירות של יעקב ביליג ורוני רייך פה למרגלות הכותל המערבי. מאוד יפה, עם מדליון גפן. אפשר לראות גם את עלי הגפן וגם את אשכול הענבים. ההשתמרות היא לא טובה, אבל בכל זאת האיתור מרשים. ויש לנו פה גם עמוד לב. עמודי לב הם עמודים פינתיים, כן, במקום שבו שתי שורות עמודים שנפגשות בזווית של 90 מעלות. יש לנו עמודים כאלה כבר... סליחה? נכון, יש לנו בסרט הבא, יש לנו בבתי כנסת הגליליים. עמודי לב כאלה מופיעים לראשונה באסיה הקטנה במאה הרביעית לפני הספירה. ולמעשה להוציא דוגמה בודדת שיש לנו, שנחפרה לאחרונה בעבר הירדן. כל הדוגמאות האחרות שיש לנו של עמודים כאלה בעלי חתך לב, הם מימיו של הורדוס ואילך. אז יש כאלה אנחנו נראה ונדבר על זה שהורדוס מכניס הרבה מאוד צורות חדשות, גם של מבנים אדריכליים וגם של צורות אדריכליות, של איתור אדריכלי שלא היו קיימות קודם לכן בארץ ישראל. וזה אחד הטיפוסים, כן, עמודי לב, אולי לא נראה ביג דיל, אבל זה איזושהי המצאה שמסובבת באזור כבר הרבה זמן, אבל מגיעה אלינו ליהודה רק החל מימי הורדוס, ואחר כך הופכת להיות מאוד נפוצה. אז כשאנחנו מדברים על אדריכלות של העולם הקלאסי, כן, של העולם החל מהמאה השביעית לפני הספירה, וביתר סט מהמאה השישית לפני הספירה והלך, נגיד, עד התקופה הביזנטית. אז יש לנו שלושה סדרים, כן, אנחנו קוראים להם, או ויטרוביוס, הארכיטקט של המאה הראשונה לפני הספירה, קורא להם גנוס, כן, מין. שלושה סדרים, הסדר הדורי, הסדר היוני והסדר הקורינטי, שכשאנחנו מדברים על סדר, זה אומר מערכת קבועה שחוזרת על עצמה, של איתור של מבנה אדריכלי. וזה אומר שיש גם צורה וגם מערכת של פרופורציות, של יחסים בין גובה וקוטר, בין עמוד לבין מרווח בין עמודים. ובתוך הסדרים הללו, בדרך כלל המרכיבים העיקריים זה הבסיס של העמוד, לפעמים אין בסיס, בסדר הדורי העמוד ניצב ישירות על מה שאנחנו מכנים הסטילובט, היסוד של שורת העמודים. אז או שיש בסיס ואיך הוא נראה, או שאין בסיס, אחרי כן העמוד עצמו, שיכול להיות מאותר בחריצים, יש לו, הוא יכול להיות גוץ יותר, או יותר מאורך, בהתאם לפרופורציות שמאפיינות את הסדרים השונים. מעל העמוד ישנה הכותרת, שיכולה להיות יונית, קורינטית, דורית וכו'. ומעל העמודים מגיע מה שאנחנו מכנים האנטבלטורה, מערכת הקורות.
מערכת הקורות מורכבת משלושה רכיבים. הקורה, כן, השלה, הרכיב התחתון ביותר, נקרא, אנחנו נכנה אותו בעברית קורה, אבל ביוונית הוא נקרא ארכיטרב או אפיסטוליון. ושוב, הצורה שלו משתנה בין סדר אחד לשני, הוא יכול להיות פשוט יותר או מאותר יותר, והתפקיד שלו פשוט לגשר בין עמוד לעמוד. כן, הוא מגשר בין מרכז עמוד אחד למרכז של העמוד השני. מעל הקורה הזאת, מעל הארכיטרב, מגיע הפריז. הפריז הוא החלק המרכזי שנושא את האיתור של המבנה. אז בסדר הדור יש לנו מה שאנחנו מכנים טריגליפים ומטופות, יש לנו חלוקה מאוד מתמטית לרכיבים שהם גיאומטריים ורכיבים שהם מאותרים יותר באופן חופשי. בסדרים האחרים יש לנו פשוט אפריז רץ כמו שיש לנו כאן, יכול להיות סצנות, יכול להיות איתור צמחי, והרכיב העליון ביותר, הגבוה ביותר, הוא הקרקוב. כן, ולכן הגענו בגלל השאלה, מהו הקרקוב? הקרקוב, מה שמאפיין אותו זה שהוא בולט כלפי חוץ, כן? והוא בראשו, בחלקו העליון, עובר המרזב, כלומר הוא ממש בשולי הגג, הוא מנקז את המים שיורדים על הגג ומגן על החזית מפני הגשם. לכן הקרקוב הוא הרכיב היחיד שיהיה מאותר גם בחלקו התחתון, לא רק בחזית שלו, כי בדרך כלל ניתן לראות אותו כאשר מסתכלים עליו מקרוב מלמטה. אז אני מקווה שאני אתן על השאלה. האבן הזו היא לא מהאזור, היא מיובאת מתקילים אותך בו. יאללה, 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 מה? לא, אני אומרת שעד עכשיו חשבנו שהורדוס הוא הראשון שמכניס עמודי לב, את הטיפוס, לאזור שלנו. לאחרונה חפירה של משלחת גרמנית חפרה איזושהי וילה בעבר הירדן, לא רחוק ממחבר, שנורא מוזר, חרבה בימי אלכסנדר ינאי, ואנחנו מתחילים לחשוד בה שהיא ארמון חשמונאי בלתי מוכר. אז שם יש שתי חצרות פריסטיליות, ושם יש את ההופעה הקדומה ביותר של עמודי לב. אבל לגבי סוג האבן, האיתור האדריכלי בימי הבית השני בירושלים עשוי מאבן הגיר המקומית האיכותית, כן? או מהמלקה או מהמיזי, המיזי יהודי בדרך כלל. אבן גיר קשה, כן, אין סוף מחצבות, אנחנו מכירים בסביבות ירושלים. זה מאזור ירושלים? זה מירושלים, כן. מרבית הפריטים עשויים מהמיזי, שהיא קשה יותר ולבנה יותר. הכתלים של הר הבית וגם הכותרות הקורינטיות שהתגלו פה עשויים מהמלקה, שהיא נקראת ככה בגלל שברגע שהיא יוצאת החוצה היא מקבלת פטינה זהובה. זה מה שאנחנו מכירים, והיא מעט רכה יותר ויותר נוח לגלף בה את הכותרות הקוריטיות של מאוד מורכבות. מי זה? הר הבית זה המלקה. מלקה, וזה המיזה. וזה המיזה, כן. אפשר להמשיך? שיש עוד שאלות. אז יש גם על חוליות, זו תופעה שאנחנו מכירים אותה בירושלים בימי בית שני. לא רק מתחת לפני השטח, אלא גם מעל פני השטח. תסבירי, על מה הכוונה? אפשר להדגים מה שחולה? טוב, אני מתנצלת שזה לא כל כך סיור סדור, אנחנו הולכים פה גם תוך כדי ושואלים שאלות ודנים בכל מיני דיונים. שאלו אותי איך אני יודעת לגבי החוליה, אותה חוליה שהזכרתי שנמצאת בפינה הדרומית מערבית של הר הבית מבפנים ליד הכניסה למוזיאון האסלאם, איך אני יודעת שהיא מימי הבית השני? הרי חוליות עמודים הן חוליות עמודים. אז אמרתי שעל החוליה הזו יש זיז בולט, מלבני רבוע שנותר, הזיזים הללו נוצרו בשעת, נותרו במקור בשעת ההכנה של
של החוליה או של אבן הבנייה, והם נועדו כדי לקרוך סביבם את החבל, סביבה פשוט הנדסית. כאשר צריך להניף אבן באמצעות מנוף למקומה, או חוליה, להעמיד אותה חוליה מעל חוליה, הדברים, מכיוון שמדובר במשקלים מאוד גדולים, נושאים את זה באמצעות מנוף. וכדי לתפוס את החוליה על ידי המנוף עם חבל, צריך משהו לקרוך סביבו. והזיזים הללו נועדו בין היתר כדי לקרוך סביבם את החבלים בשעת הענפה. רואים את זה כאן במקום? אם תלך קצת אחורה, אז תוכל לראות... בוא לפה, תוכל לראות. אם תעמוד שם, תוכל לראות על הכותל של הר הבית. יש כמה אבנים גם בפינה הדרומית-מערבית וגם בפינה הדרומית-מזרחית, וכנ"ל כשהולכים למערת המכפלה בחברון, אפשר לראות שם כמה זיזים כאלה שנותרו על אבני הבנייה. וזו שאלה, למה השאירו את הזיזים האלה? הרי בסופו של דבר מרוב האבנים הסירו אותם, החליקו אותם. אז אפשר למצוא לזה כל מיני פרשנויות כאלה ואחרות, האם שכחו, האם זה מכוון. לפחות לגבי כל מה שנוגע לחוליות עמודים, אנחנו מוצאים הרבה מאוד חוליות כאלה עם זיזים, ונראה שבהחלט זה במכוון נעשה. ואנחנו יכולים למצוא מקבילה לכך בציורי קיר באיטליה, בסגנון הפומפייני השני, מה שנקרא, בחצי השני של המאה הראשונה לפני הספירה. שם אנחנו רואים בציורים, כן, באשליה, כן, ציורים אשלייתיים, מתארים עמודים בנויים מחוליות, ועל החוליות יש זיזים, זיזים, זיזים שמטילים צל. על גבי הציורים זה בוודאי לא נעשה, נשכח, כן, שכחו להזיז, אלא ברור שיש פה איזה עניין מכוון, ונראה שזו אופנה. פשוט אופנה כדי להפוך את העמוד למעניין יותר, כן, כאשר הזיז הזה נותר בולט, הצל משתנה במשך היום. אז באיטליה אנחנו לא מכירים חוליות כאלה עם הזיזים, אבל פה ביהודה אנחנו מכירים, אנחנו מכירים אותם רק בציור, ופה אנחנו מכירים אותם במציאות. לא רק בירושלים אנחנו מוצאים אותם, גם בבית שאן, בג'רש, בהרודיון, במספר אתרים במרחב שלנו בתקופה הרומית הקדומה. אז זה לגבי העמוד ההוא וסיפור של הזיזים. זה הזכר בגלל שיש עמוד אחד בהר הבית שיש את הזיז, ולכן זה העמוד היחיד שאפשר לתאר. כן, עמודים, חוליות עמוד אחרות, רגע סליחה. חוליות עמוד אחרות, אני לא יכולה לומר בוודאות אם הן מימי בית שני או לא, למרות שבאופן כללי אפשר לומר שהשימוש בחוליות נפוץ בתקופה ההלניסטית ובתקופה הרומית הקדומה, והחל מהתקופה מהמאה השנייה לספירה ואילך אנחנו מוצאים יותר ויותר שימוש בעמודים מונוליטיים, מה שנקרא, עשויים מקשה אחת, מכיוון שבינתיים השיטות החציבה ושיטות ההובלה ושיטות ההנפה, כן, לא רק להרים ככה עם הנוף אלא להעמיד עמוד ולהניף אותו למקומו עמוד שלם, השתכללו, ולכן אנחנו בתקופה הרומית התיכונה והמאוחרת אנחנו מוצאים בעיקר עמודים עשויים מקשה אחת. אבל עדיין אנחנו בתקופה הביזנטית בבתי הכנסת וכולי, בתקופה הרומית המאוחרת והביזנט אנחנו נמצא עדיין עמודים עשויים חוליות, אבל הם ככלל הם נפוצים יותר בימי הבית השני. אבל אם אני רוצה, כן, איזשהו מאובן מנחה שיגיד שהחוליה הזאת היא מימי הבית השני ולא מהתקופה הרומית המאוחרת או ביזנטית או אחר כך, אז זה אותו זיז שהוא מאוד אופייני. החלקים התחתונים שלו, אנחנו תכף נראה. אנחנו עצרנו כאן בגלל האבנים הללו. אז קודם כל אתם יכולים לראות שאנחנו, כן, מאחורינו ומלפנינו, אנחנו נמצאים למעשה באיזושהי סמטה, איזשהו רחוב בין שני מבנים ומים. כלומר, מראשית המאה השמינית לספירה, נבנו סביב 701, קוברים מתחתם מבנים קדומים יותר, בתוך המבנה הזה מצוי מה שאלת קרא בית המנורות, שזיהתה בתור בית הכנסת הקדום ביותר שהשתמר בירושלים, התגלו שם ציורים של מנורות מראשית ראשית ימי השלטון האומי המוסלמי בירושלים,
כאשר מתירים ליהודים לחזור ולהתיישב בעיר. בכל מקרה, הבתים של השכונה הביזנטית פה, וכולל בית המנורות, וגם כל השרידים האחרים, נקברים בסופו של דבר מתחת למבנה הענק האלה מהתקופה האומית, ואתם יכולים לראות שהקירות הענקיים של המבנים הללו בנויים ברובם מאבני הכותל, מאבנים ענקיות עם הסיטוט השוליים הרופייני, ואבני בנייה אחרות של המבנים ההרודיאנים שהיו כאן בסביבה. בין היתר, חלק מהאבנים שהתגלו בשימוש משני או במפולות על הרחוב, כללו אבנים שיש להם סיטוט שוליים, ברור שהן מגיעות מקירות התמך של הר הבית, אבל אתם יכולים לראות שיש להם פרופיל, כלומר זה לא אבנים שטוחות, אלא יש פה צד אחד בולט וצד אחד שקוע יותר, ומה שאנחנו רואים למעלה למעשה צריך לבוא פה למטה בתוך האזור השקוע, זה מעין מגלש, כן, שמחבר התחתית של בתחתית האזור השקוע לא הייתה רצפה שטוחה אלא רצפה משופעת. אנחנו מכירים את זה, שוב תעלו בדמיונכם את מערת המכפלה בחברון או השרידים המקוריים שיש לנו מהכתלים של המתחם בממרה, אז שם אנחנו מוצאים את זה, את השרידים הללו באתרם. ומה שאנחנו רואים פה אלה למעשה האומנות או הפילסטרים שיתרו את החלק הגבוה של קירות התמך של הר הבית. כלומר, עד לגובה, כן, אנחנו רואים פה את קשת רובינסון, תכף נדבר עליה, אז אנחנו מסתכלים פה על הפינה הדרומית-מערבית של הר הבית, בקצה הדרומי של הכותל המערבי אנחנו רואים את קשת רובינסון שפורצת החוצה, מעליה היה שער הכניסה אל החלק הדרומי של הר הבית, מגובה הכניסה, מגובה פני השטח של המתחם הפנימי ומעלה, אנחנו צריכים לשחזר פילסטרים כאלה, כלומר לא קיר חלק למלוא גובה המתחם, אלא מגובה הרחבה הפנימית ואילך, יש לנו את הקדמות והנסוגות הללו שנועדו לשבור, כן, תדמיינו מבנה כל כך גבוה וחלק וישר, זה מאוד, נראה מאוד מגושם, מאוד מאיים, ברגע שיש את המשחק הזה, שוב, של אור וצל, אור וצל, אז זה מקבל צורה גם מרשימה יותר וגם, כן, מאותרת יותר, פחות מאיימת. צריך לומר שלגבי המגלשים הללו, עלתה הצעה לפני מספר שנים של דוקטור גיא שטיבל היום מאוניברסיטת תל אביב, שהציע שהצורה הזאת של המגלש המשופע, שיש להניח שבסופו של דבר שימש כדי, שוב, מסיבות של ניקוז של גשם, כדי שגשם לא יתחתר בין הנדבכים השונים, הציע שאולי יש פה, אנחנו בתקופה הזו, אם אנחנו מסתכלים על חלונות של בתים, החלונות יש להם צורת משפך, הם צרים וקצרים כלפי חוץ ומתרחבים ונעשים ארוכים יותר כלפי פנים, כדי לשמור מצד אחד על פרטיות ומצד שני להכניס פנימה כמה שיותר אור. ואז הוא הציע שיש פה לא רק איזשהו אלמנט שהוא הנדסי, טכני, ניקוזי, אלא גם איזשהו עניין סימבולי שכן מתוך הר הבית, כן, יש מעין חלונות אתונים כאלה שמתוך הר הבית יוצא האור או יוצא את התורה. אפשר לקבל את זה ואפשר לא, אבל בכל מקרה זו הצעה מעניינת. לאורך, כן, שאלו אותי מה זו התעלה החצובה, יש שתי תעלות, אחת חצובה בנדבך התחתון של קשת רובינסון ואחת ארבעה נדבכים מתחתיו. לגבי התעלה הנמוכה, החצובה, זה היה מפלס חיים אחרי חורבן בית שני. אתם יכולים לראות את המפולת שנשארה כאשר הגיעו לכאן החופרים, הם למעשה חשפו, כן, מפולת כזו לאורך כל הכותל המערבי, ורוני רייך ויעקב ביליג פינו חלק מהמפולת הזו כדי שניתן יהיה לראות את הרחוב כפי שהוא היה
לפני 2000 שנה. כאשר מגיעים הנה, כן, החיילים הרומאים, אותם אלה שסוללים פה את הדרך ומעמידים את אבן המיל הראשונה, הם למעשה לא מפנים את המפולת הזו, זה הרי טירוף. הם לא חוזרים לגובה, למפלס החיים של ימי הבית השני, אלא פשוט חיים מעל גבי המפולת הזו. ובתקופה הרומית המאוחרת עוברת, יש רחוב קטן שרץ בין הכותל המערבי לבין האזור כאן שנחשף בו בית מרחץ מהתקופה הרומית, שממשיך לתוך התקופה הביזנטית עם בריכות וחדרים חמים ולטרינות, כן, בתי שימוש, בין היתר בית שימוש גדול שהיה כאן ממש מתחת לקשת רובינסון, והרחוב הצר הזה מתחתיו עברה תעלת ניקוז, בכל זאת אנחנו על התוואי של הטרופאון, התוואי, כן, בין הר הבית לבין הגבעה המערבית, אז הלוחות הכיסוי של תעלת הניקוז הוחדרו אל תוך התעלה הזאת, כלומר תעלת הניקוז רצה ממש בצמוד אל הר הבית והיא פורקה במהלך החפירות. לגבי התעלה העליונה אני לא יודעת, אבל אני לא זוכרת איזשהו אלמנט מובהק, אבל שוב צריך לחזור אל דוחות החפירה של בנימין מזר ולראות איזה אלמנטים מאוחרים נסמכו על הר הבית ועשו בהם שימוש משני. יהיה גם תעלת ניקוז וגם רחוב כאן, שתי דברים היו כאן? בדרך כלל תעלות הניקוז הן מתחת לרחוב, כמו שזה היום, כן, אנחנו, למה, אנחנו נוסעים בכביש וכל הזמן יש לנו, אנחנו נתקעים במכסים של עיריית ירושלים, דרכם יש פירים שיורדים אל תעלות הניקוז. כן, כן, כן. למעשה כל השרידים המאוחרים כאן מהתקופה הרומית והביזנטית והאומאית וכולי הוסרו על מנת שאנחנו נוכל לראות את הרחוב ימי הבית השני. זה כדי שמוחמד יוכל לקשור את הסוסה. סוסה מחונפת. בית המכפלה ובממרה יש לנו את האומנות באתרן. כאן יש לנו את האומנות בעיקר במפולת, אבל כן יש שני מקומות, האחד לצערי הם שניהם לא נגישים היום, אבל מוכרים ומתועדים, האחד כבר תועד על ידי צ'ארלס וורן בקונדר. בחלק הצפוני של הכותל המערבי יש שני פילסטרים כאן, שתי אומנות שנותרו באתרן. ואומנה נוספת מוכרת בחלק בכותל הצפוני. כלומר, אנחנו יודעים איפה המפלס שבו האומנות האלה היו במקור. אז זה במנהרות? לא, זה לא נגיש. זה חלק שהוא בלתי נגיש. צריך לסמוך על התיעודים המקוריים. אז אנחנו נמצאים עכשיו ממערב להר הבית, לאורך הרחוב הראשי של ירושלים, שראשיתו בבריכת השילוח, בקצה הדרומי-מזרחי של העיר, ומכאן הוא עולה צפונה, כנראה מתפצל, סעיף אחד ממשיך מערבה לעבר העיר העליונה, וסעיף אחד ממשיך עוד צפונה לכיוון מה שאנחנו מכנים היום מנהרת הכותל, שם נערכות היום חפירות מתחת לקשת ווילסון, יש להם כל מיני שאלות לגבי הרחוב הזה, הוא למעשה נעלם, ולא ברור האם השלימו את הבנייה שלו, את הסלילה שלו או לא, בכל מקרה, כפי שאתם בוודאי יודעים, בתקופה הרומית המאוחרת או התיכונה, כן, בימיה של אילה קפיטולינה, מתחת לקשת ווילסון נבנה תיאטרון קטן, ואלה הם השרידים שניתן לראות היום. הרחוב הזה בעבר נקרא הרחוב ההרודיאני, היום אנחנו קוראים לו הרחוב המדורג, מכיוון שהוא עולה במדרגות, כאמור, מעיר דוד, מהחלק הדרומי ועד לכאן, כאשר לאורך הרחוב נערכות בשנים האחרונות חפירות מטעם רשות העתיקות ובשיתוף עמותת אלעד, ומתגלים ממצאים מאוד מעניינים.
שאנחנו תכף נדבר עליהם. אבל לפני שאנחנו נדבר על הרחוב ועל התיארוך שלו, כמה מילים לגבי הקשת. אז אתם יכולים לראות מעלינו את הקשת, השתמרו ממנה באופן חלקי ארבעה נדבכים, נדבך אחד של אבנים רבועות בולטות, ושלושה נדבכים מהקשת עצמה. וצריך לדמיין, אם מסתכלים על ציורים וצילומים קודם לחפירות שנערכו כאן, למעשה מפלס החיים היה בגובה, לפני החפירה, המפלס היה בגובה התחתית האבנים הרבועות. אפשר לראות עוברי אורח יושבים, נחים בצל הקשת, ויושבים על האבנים הללו. אז רק כדי להמחיש את ה... במאה ה-19, כן. קודם, או אפילו במאה ה-20, עד לחפירות הגדולות שנערכו כאן. הקשת הזו אורכה 12.5 מטרים מהכותל המערבי ועד האומנה, שאתם יכולים לראות מן הצד המערבי של הרחוב, שהקשת נשענה עליה, והאומנה הזאת רחבה מאוד, ובתוכה נפתחו ארבעה פתחים שאנחנו מניחים ששימשו כחנויות. מכיוון שהרחוב הזה הוא למעשה השוק של העיר, זה רחוב חנויות, יש לנו גם תאים מן הצד המזרחי של הרחוב, צמודים אל הכותל המערבי, ואנחנו משערים שגם כאן מדובר במדרגות. עכשיו, אחת השאלות היא, כן, אנחנו הולכים פה ברחוב, צריך לדמיין, זה הרחוב הראשי של ירושלים, זה הרחוב שמוביל אל הר הבית, מגיעים הנה עשרות אלפי אנשים במהלך החגיגות, עם סוסים וחמורים וגמלים ומרכבות, איפה הולכי הרגל המסכנים ילכו? ונקבעת הניקוז. אז אולי סוסי וחמורים לא נכנסו. יש שני תיאורים מאוד מדויקים, איפה כל אחד הולך, ומה בחזקת האור, ומה בחזקת המה. אז נכון. אז אחד הדברים המיוחדים בירושלים, זה שהתכנון העירוני לוקח בחשבון עניינים של טומאה וטהרה. וכאן למעשה מי שרצה לעלות להר הבית והיה כבר טהור, כל המבנה בעצם מאחורי קשת רובינסון מלא במקוואות ציבוריים, כלומר ניתן היה להיטהר כאן, ואז עלה למעשה במחלף, כן? יש גרם מדרגות שעולה, כן, מהבור שמאחוריכם, קשתות שעולות תחילה מערבה, אחרי כן צפונה ואחרי כן מזרחה, בעצם במעין מחלף מעל הרחוב הראשי הסואן, כלומר מי שרצה להיכנס מכאן אל הר הבית יכול היה לעבור מעל הרחוב מבלי להיטמא, ואחרים גם כן, אם מישהו רצה לא להיכנס לסתיו המלכותי שנמצא פה בקצה, אלא ממש אל הלב הר הבית, כן, אל המרכז, ולהמשיך מכאן לשער וורן או לשער ווילסון, גם הוא לא היה צריך להתחכך בעוברים ושבים, מכיוון שהמדרכה של הרחוב הזה עברה למעשה, אתם יכולים לראות את הבחורה היא שיושבת על המדרגות, המדרגות האלה מטפסות על גג החנויות. כלומר, המדרכה עברה במפלס גבוה יותר מעל גג החנויות והמשיכה לאורך הרחוב מערבה, וזה למעשה תופעה יוצאת דופן. אין לזה אף ורא, אנחנו לא מכירים באף רחוב בעולם בתקופה ההלניסטית או בתקופה הרומית, כאלה מדרכות שעוברות מעל מפלס הרחוב. גם כל הסיפור של המחלף הוא די יוצא דופן. כלומר, ברור שיש כאן התחשבות מיוחדת. יש כאן כמה דברים שחשוב לשים אליהם לב. אחד, מאחוריכם, כן, לצערי, מאז נפילת האבן המפורסמת, גידרו פה את כל המרחב שקרוב להר הבית מחשש שיהיה מבול של אבנים שנופלות, אז כדי שלא נצטרך להסתובב פה עם כסדות, פשוט גידרו, אבל אפשר לראות שיש פה אבן מעקה.
בני המעקה הדירות האלה התגלו בחפירות של מזר ממש בסמוך לאחד שהן נמצאות היום, בתחתי על הרחוב. אפשר לראות את, את הבור שכמעט נפער מעוצמת הנפילה, והאבנים האלה הן ממעקה הגג של המגדל שניצב בפינה הדרומית מערבית, כלומר בפינות הר הבית היו מגדלים, ולפחות לגבי המגדל הזה אנחנו יודעים שהוא שימש, כן, על המעקה הזה מצידו הפנימי יש מעין נישה, מעין מקום שאפשר, אדם יכול לעמוד בתוך המעקה ממש, צמוד לקצה שלו, ומעל הנישה הזאת, מעל הגומחה הזאת, יש כתובת בכתב ארמי, והכתב המרובע שאנחנו משתמשים בו גם היום, וכתוב שם לבית התקיעה להב, או כן, יש ויכוח אם צריך לשחזר להבדיל או להכריז, לצערנו הקצה של הכתובת לא שלם, הכתובת המקורית נמצאת היום במוזיאון ישראל, כאן יש רפליקה אפשר אחר כך לראות, וזה כמובן אנחנו, אחת הדוגמאות היפות והמרגשות ביותר של ממצא באתרו, כמעט באתרו, כן, אבל בחורבנו, שאנחנו מכירים אותו גם מהמשנה וגם מיוסף בן מתתיהו, שמספרים לנו על הכהן או הלוי שעלה אל המגדל, כן, ועכשיו אנחנו יודעים שמדובר לפחות במגדל הזה, אולי בארבעת המגדלים, והכריז על כניסת שבת או מועד, כן, ואנחנו עד היום ממשיכים בנוהג הזה, אנחנו כולנו מכירים את התפירה שמכריזה על כניסת שבת, אז זה הולך אחורה לימי הבית השני, והתיאור במשנה מאוד יפה, כן, על שש התקיעות, התקיעה הראשונה לאנשים בשדות שיכנסו פנימה אל תוך העיר, התקיעה השנייה לסוחרים בחנויות שיחזרו אל הבתים, התקיעה השלישית לנשים בבתים להניח את המזון בין הגחלים שישאר חם לשבת, ואחרי כן שלוש תקיעות אחרונות רצופות מכריזות ממש על השבת. אז התיאור הזה היה מוכר מהמקורות שלנו, אבל הממצא הזה מאפשר לנו למקם בדיוק מהיכן התקיעה הזאת נעשתה. איפה הייתה העלייה העיקרית לגשר יום הסוף? סליחה? המדרגות העיקריות שעלו לקשר. אז אנחנו יכולים לראות רוחב הקשת הוא 15 מטר? או 12, אני לא זוכר. המדרגות עלו מהרחוב, בעצם מהמעקה הזה שמאחורינו. אפשר לראות שם את שרידי הקשתות. המדרגות עלו, חלק מהמדרגות והמעקים התגלו במפולות והמשיכו בסדרה של קשתות, והקשת העליונה האחרונה הגדולה ביותר, שהמפתח שלה כאמור 12.5 מטר, ושיא הגובה שלה היה, לא יודעת, הגובה רק של, אם אני זוכר נכון, 17.5 מטר, אבל אולי אני טועה, בהחלט מבנה אדיר. עוד אנחנו יכולים לראות חבר'ה שעומדים שם ונשענים על אבן קניעת הדמדמה. אתם יכולים לראות את האבן היפה הזו שיש לה פרופיל מסוטט. זו אבן מזוזת הפתח של השער שניצב מעל הקשת. אז זה גם כן נמצא נחמד. אפשר לראות כאן את השרידים של השריפה, אם תסתכלו על החנויות. אתם יכולים לראות את השרידים של הפיח וההתקלפות של אבני הכותל, זכר לחורבן ולשריפה שהתחוללה כאן בשנת 70 לספירה. הקירות האלה מקוריות? הקירות האלה מקוריים, גם הקירות של החנויות וגם הכותל. האבנים מנפולות כאן, גם כן בית שני. הכל כאן בית שני, כאשר, שוב, במקור כל הרחוב היה מכוסה במפולת, אתם יכולים לראות את הגרם המדרגות שבו ירדנו, שהוא נשען על חלק מהמפולת שפונתה. אבני מפולת אחרות נקברו מתחת לדשא בגן הארכיאולוגי, אבן אחת נשלחה בתור מתנה למשכן הנשיא, וכמו שאתם מבינים, כן, הן נחשבות רליקיות קדושות, אסור סתם לסחור בהן. הקיר ממול פה זה גם מבית שני? הקיר שפה, לא, אתה יכול לראות את ההבדל בין הקיר היפה של האומנה
של קשת רובינסון לבין הקיר הזה. הקיר הזה הוא קיר מהתקופה הרומית המאוחרת. המבנה שמאחורינו הוא בניין מאפייה. התגלו בו כמה תנורי אפייה מרוצפים בלבנים עם חותמות של הליגיון העשירי, והוא משלב הבנייה המאוחר. בעצם מה שאנחנו רואים אלה קירות יסוד, לכן הם לא כך יפים. צריך לזכור שאנחנו פה נמצאים מתחת למפלס החיים של התקופה הרומית, ולכן המבנה הזה נראה לנו לא כל כך יפה. חנויות זה בית שני, חנויות. כן, כן. לפי העובדה שלמטה נמצאו יסודות, שזה כאילו נבנה רק במאה הראשונה לספירה, כן, עכשיו... אז כל הקיר הזה הוא בעייתי. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על התאריך, וזה באמת השוס הגדול של השנים האחרונות. אז כמו שאמרתי, אני גדלתי, ואני מניחה שגם אתם, חונכתי ולמדתי בתואר ראשון ובתואר השני, שהורדוס בנה את הר הבית מאלף ועד תף, ואנחנו נראה אחר כך בהרצאה, אני אחזור לעסוק בזה ונביא גם את המקורות שהביאו לתפיסה הזו. אבל מה שחשוב, ושוב אנחנו נראה את הממצא וזה יהיה יותר ברור אחר כך במצגת, כאשר חפרו פה רוני רייך ויעקב ביליג וחשפו את הרחוב וסילקו את המפולת הצידה, הם גם הרימו חלק מהמרצפות, כן, כמו ארכיאולוגים טובים. כשאנחנו רוצים לתאריך משהו, אז אנחנו מרימים מרצפת ומחפשים חומר מתאריך. והמטבעות המאוחרים ביותר שהם מצאו מתחת למרצפות באופן מפליא, היו משנת 29-30 לספירה. ואז רוני רייך נזכר בציטוט אצל יוסף בן מתתיהו מימי אגריפס השני, בעצם ערב המרד, שאז מסופר אצל יוסף בן מתתיהו שסוף סוף הסתיימו העבודות על הר הבית, על הבנייה של בית המקדש, ואז היו נדמה לי 18,000 מובטלים, והם ביקשו לבנות את הסתיו המזרחי שהוא עדיין מימי דוד ושלמה, ולא קיבלו אישור, אבל הם כן קיבלו אישור לסלול את רחובות העיר. ואז הציע רוני רייך שמדובר בסלילה של המחודשת של הרחוב מתישהו במאה הראשונה לספירה, כן, בחלק במאה אגריפס הראשון או במאה אגריפס השני. הבעיה היא שהמשיכו אחר כך החפירות, רוני רייך יחד עם אלי שוקרון חפרו מתחת לרחוב, כן, לצורך העיצוב של התשתית פה, ובמיוחד, כן, חלק מהפרויקט של הניקוי, של תעלת הניקוז המסיבית שיורדת לאורך תוואי הרחוב עד לבריכת השילוח. אז הם חפרו לא רק את תעלת הניקוז, אלא גם מה שנמצא בין תעלת הניקוז לבין יסודות הכותל המערבי. ובחפירה הזו הם העלו ממצא שמתארך את היסודות בנקודה הזו לימיו של הנציב ולאוס גרטוס סביב 16 או 17 לספירה, שזה כמובן בבעיה אם אנחנו מתארכים את הבנייה של הכתלים לימיו של הורדוס. ואחרי כן החפירה שהמשיכה על ידי נחשון זנטון ואחרים לאורך הרחוב המדורג הראתה באופן עקבי שהמרצפות ותעלת הניקוז, כן, הרחוב הזה נסלל בימיו של הנציב פונטיוס פילטוס. המטבעות המאוחרים באופן עקבי משנת 29-30 לספירה. והרחוב כמובן קודם צריך לשים את היסודות ולבנות את הקירות ואז לסלול את הרחוב. אז לגבי הרחוב היום אין בכלל מחלוקת, וגם אין שרידים של רחוב קדום מתחת. זאת אומרת, זה לא שיש פה סלילה מחדש, אלא ברור שהרחוב נסלל לראשונה בימיו של פונטיוס פילטוס. זה סיפור מאוד מעניין ומציג באור מעניין את דמותו של פונטיוס פילטוס, שהיא כמובן מאוד חשובה בתור מי שבימיו נצלב ישו, בדרך כלל מוצג באור מאוד שלילי. אז כאן יש איזשהו היבט חיובי ומציג את פונטיוס פילטוס בתור בנאי. אנחנו מכירים גם כתובת מקיסריה, שפונטיוס פילטוס בונה טיבריאו, מקדש לכבודו של טיבריוס בקיסריה. אנחנו יודעים מיוסף בן מתתיהו שהוא שיקם את אמות המים,
שזה בעיקר הרגיז את היהודי, כי הוא לקח כסף מאוצרות המקדש לשם כך, אבל בכל זאת הייתה לו כוונה, אנחנו רואים שהוא עוסק בבנייה של תשתיות, ירושלים, גם עמת המים, גם הרחוב, אז זה בהחלט סוגיה מאוד מעניינת. איך אנחנו מסבירים את ה... או איך אנחנו מתארכים, או איך אנחנו מתייחסים לשאלה של התיארוך של בניית הר הבית, על זה אנחנו נדבר כבר בהרצאה. עמת המים עוברת פה למטה? לא עמת המים, תעלת הניקוז. תעלת הניקוז, סליחה. כן, ממש מתחתנו. סליחה, שאלה. תעלה למעלה. טוב, חברים, אנחנו תכף זמננו תם ואנחנו עוד רוצים להמשיך. אם אתה רחוב בנה פונטוס פילטוס, אז בחנויות, לא, זה חשוב לנוצרים, כן? אם הוא נרגש לו שהוא הלך פה בדי החנויות, כי הוא כאילו כל רע. ויש פה זר, אחוז ואגרוף, וצלב שהוא צר, הוא שר, ויש פה אלפא ואומגה. איפה אחוז ואגרוף? מה זה הדבר הזה? לא, זה צלב שהיה פה, ויש פה אלפא, זה הפוך למעלה למטה. אלפא ואומגה זה א' ות', זה ציטוט מתוך חזון יוחנן, אני הראשית ואני האחרית, זה מה שישו אומר. וזה, כן, כנסייה שפורקה שוב על ידי האומיים שבנו פה את הקריה השלטונית. אז הם שמו חצי מהמשקוף פה וחצי פה, והם השאירו אבל את הצלב. הצלב הזה הושחת לא על ידי המים, אלא בתקופה המודרנית, מימינו. זה מחוץ לקוריקולום. למה? לא, מה זה? זה משקוף מהתקופה הביזנטית. שנפתח על ידי משלחת החפירות של מזר, ועברנו, בעצם יצאנו אל מחוץ לעיר העתיקה, מחוץ לתחומי החומה העות'מאנית, שבנויה על גבי, מושתתת על גבי הקירות של הארמון האומאי מספר 2, או המבנה האומאי מספר 2, נתפס בתור הארמון, המבנה הגדול והחשוב שנמצא ממש מדרום להר הבית. והחומה העות'מאנית ניגשת כאן אל הר הבית, בעצם היא לא ניגשת אל הכותל הדרומי, אלא ניגשת אל המגדל הזה, שנקרא זוויית אל-חנתוניה. והמגדל הזה, יש ויכוח, ואין לי מושג איך להכריע בו, בין הארכיאולוגים וההיסטוריונים של התקופות המאוחרות, האם הוא איובי או האם הוא צלבני. לי לא אכפת. מי שמצידי זה יכול להיות גם איובי וגם צלבני, אין לי שום בעיה עם זה. אבל המגדל הזה חוסם, בעצם אנחנו נמצאים למרגילות השער הכפול. כן, יש לנו שני שערי כניסה על הר הבית מדרום, כאשר השער המערבי נקרא השער הכפול, השער המזרחי שתכף נראה אותו נקרא השער המשולש. והמגדל הימי ביניים הזה חוסם פתח ומחצה מהשער המקורי, והמחצית הנוספת שנותרה בחוץ גם היא נסתמה מאוחר יותר בבנייה משנית, והיום אנחנו לא יכולים להיכנס מדרום אל הר הבית, לא מהשער הכפול ולא מהשער המשולש. השערים הללו נקראים גם שערי חולדה בפי המדריכים וגם הארכיאולוגים, וזה על שום מה שכתוב במסכת מידות א' ג', חמישה שערים היו להר הבית, שני שערי חולדה מן הדרום משמשים כניסה ויציאה, קיפונוס מן המערב משמש כניסה ויציאה, טדי מן הצפון לא היה משמש כלום, שער המזרחי עליו שושן הבירה צורה,
שבו הכהן הגדול השורף את הפרה, הפרה וכל מסעדיה יוצאים להר המשחה. אז לפי מסכת מידות, בדרום יש שני שערים שנקראים שערי חולדה, אבל כמה שערים יש במערב? אחד, שער קיפונוס. אבל היום אם אנחנו מסתכלים על הר הבית, וגם אם אנחנו קוראים את יוסף בן מתתיהו, אנחנו יודעים שבמערב היו ארבעה שערים. אנחנו לא מכירים את השמות שלהם, כי יוסף בן מתתיהו מונה ארבעה שערים, אבל לא נותן את השמות שלהם. אז יש לנו את קשת רובינסון, שקוראה על שם אדוארד רובינסון, חוקר התנ"ך האמריקאי, שזיהה אותה לראשונה בתור קשת מימי הבית השני, ב-1838. לא, אני מצטערת, אבל קשה מאוד היה לעשות שם הדרכה סדורה. אז למעשה, אדוארד רובינסון סבר שמדובר בגשר שחיבר את הר הבית עם העיר העליונה, מזר ומיכאל אביונה, שהיה אחראי על תכנון המודל של בית שני, מודל הולילנד, במקור שחזר גשר. רק בעקבות החפירות של מזר, הבינו שמדובר במחלף בגרם מדרגות ולא בגשר מתמשך. אז יש לנו את קשת רובינסון, אחר כך את, יש לנו את שער ברקלי, בעזרת הנשים, בכותל המערבי קשת ווילסון ושער וורן. אז אנחנו מכירים רק את השמות של החוקרים שהיו הראשונים לעבוד או לזהות או למפות או לעבוד בשערים הללו. וזה המשמעות של זה, כן, שיש איזשהו, יש חוסר התאמה בין התיאור במסכת מידות לבין מה שאנחנו מוצאים במצא הארכיאולוגי או בשטח, ולכן מקובל לתארך או לשייך את התיאור של הר הבית במסכת מידות להר הבית הקדם הורדוסי. כלומר, הר הבית קודם להרחבה של הורדוס, שאנחנו נדבר עליה בהרחבה בהרצאה, שהוא לפחות היוזם והמתחיל, גם אם לא מי שסיים את העבודות, של הרחבת הר הבית לדרום, למזרח, סליחה, למערב ולצפון. וקודם לכן היה הר הבית קטן יותר וניתן היה להסתפק בשער אחד במערב. האם המשיכו לקרוא לשערים הדרומיים שערי חולדה גם בימי הורדוס ואילך, גם אחרי ההרחבה ההורדוסית? אנחנו לא יודעים אם המשיכו לשמור את השם הזה או נתנו להם שמות אחרים. אחת השאלות שעולה, למה חולדה? זה שם לא כל כך סימפטי. בכל זאת אנחנו נמצאים פה בשער הכניסה הראשי אל הר הבית. זה המקום, קודם כל זו הכניסה המסורתית אל הר הבית מעיר דוד שנמצאת למרגלותינו מדרום. זה הכיוון היחיד שהעולי הרגל מרגישים שהם עולים לרגל, שהם באמת מטפסים אל הר הבית ולא יורדים אליו ממערב או יורדים אליו מצפון. אז באמת, חולדה, אחת ההצעות המקובלות שהמקור לשם השערים קשור בחולדה הנביאה מימי יאשיהו, שמנבא בירושלים. ואנחנו, למה קושרים את חולדה הנביאה לאזור הזה בימי בית שני? נכון, אז תוספתא בבא בתרא א' ז', רבי עקיבא אומר, כן, יש דיון הלכתי מה קורה כשהעיר מתרחבת, זה משהו שהיום אין לנו לצערנו, כן, כשעיר מתרחבת צריך לפנות את הקברים. היום חס וחלילה אנחנו לא נוגעים בקברים, אבל בעת, כן, אנחנו רואים אצל הרבנים, אם העיר מתרחבת אז יש לפנות את הקברים. רבי עקיבא אומר, אף קבר המלך וקבר הנביא מתפנים. אמרו לו, והלו, קבר בית דוד וקבר חולדה הנביאה היו בירושלים ולא נגע בהן אדם מעולם. אמר להם, משם ראיה מכילה הייתה להם והייתה מוציאה טומאה לנחל קדרון. כלומר, בימי בית שני היה מוכר פה באזור הזה, כן, מכילה לכיוון הקדרון, ככל הנראה קברה של חולדה הנביאה, ואולי זה מה שנותן את השם לשערים. הצעה אחרת היא מהשורש ח' למד ד', כן, חולד, מהשורש לחפור, מכיוון שהשערים האלה, בניגוד לשער, כן, יש לנו שני סוגים של כניסות אל הר הבית.
מכיוון שמפלס הרחבת הר הבית הוא 20 מטר מעל מפלס הרחוב שסובב את הר הבית, אז יש שערים שעולים בגשר, כמו קשת רובינסון או קשת וילסון, ויש שערים שנכנסים במחילה, או בחדרי מדרגות, כמו שער וורן ושער ברקלי, והמחילות הארוכות ביותר הן שתי המחילות כאן מדרום, שצריכות לעבור גם מתחת לסתיו המלכותי, ויש להניח שהיה סתיו גדול גם קודם לכן בהר הבית החשמונאי, ואולי בזכות המחילות הללו השערים קיבלו את השם הזה. למה צריכים שני שערים בדרום? אז נכון, אז גם לכך אנחנו מקבלים הסבר במשנה, שוב במסכת מידות ב' ב', כל הנכנסים להר הבית נכנסים דרך ימין, כלומר נכנסים דרך השער המשולש שתכף ניגש אליו, ומקיפין ויוצאים דרך שמאל, חוץ ממי שהראו דבר שהוא מקיף לשמאל. מה לך מקיף לשמאל? שאני אבל, השוכן בבית הזה ינחמך, שאני מנודה, השוכן בבית הזה ייתן בליבם ויקרבוך. אז אנחנו למדים ששער אחד משמש לכניסה, והשער הזה שאנחנו עומדים למרגלותיו עכשיו שימש ליציאה. ובאמת אנחנו רואים הבדל בין השערים. יש לנו גרם מדרגות מאוד רחב כאן, אולי מכיוון שהיציאה, כן, אולי נכנסים אחד אחד והיציאה היא כולם בבת אחת, אני לא ברור, אבל גרם המדרגות למרגלות השער הכפול הרבה יותר רחב. בחלק, בשער המשולש, גם פני הסלע, אתם יכולים לראות כאן הסלע, אנחנו נמצאים בשיא הגובה, והסלע כאן היה צריך לחצוב אותו וליישר אותו. לעומת זאת, ברגע שאנחנו הולכים מזרחה, הולכים מערבה, פני הסלע משתפלים והבנייה נעשית על גבי כמרונות. אז זה לגבי השם של השערים ועצם ההימצאות של השערים. מה עוד אנחנו יכולים לראות כאן? קודם כל, אנחנו קרובים עכשיו אל הכותל הדרומי, ואתם יכולים לראות שאנחנו נמצאים פה לצד נדבך שהוא הרבה יותר גבוה ומסיבי מיתר הנדבכים של הר הבית, מה שראינו במערב. הנדבך הזה בגובה הפתחים של הר הבית נקרא נדבך רבה, והוא גבוה פי שניים, כן, בדרך כלל הנדבכים הם בגובה כמטר, מטר וחמישה סנטימטר. יש לנו אבנים בגדלים שונים, הן גדולות ומסיביות, שוקלות 50-60 טון, אבל האבנים הללו בנדבך הזה מעין חגורה מייצבת, הם מסיביים יותר וגובהם פי שניים. והאבן הגדולה ביותר שאנחנו מכירים היא גם כן מהנדבך הזה במנהרת הכותל, אבן שאנחנו מעריכים ששוכן נדמה לי 12 מטר או 14 מטר אורך ושוקלת כמעט 600 טון. אז בהחלט מפעל אדיר מהבחינה הזאת, ואנחנו נדבר על זה. ובאמת השער הכפול יעסיק אותנו אחר כך גם בהרצאה. בואו נראה מה אנחנו רואים כאן, כי אחד הוויכוחים הגדולים, כמו שאמרנו, הוא לגבי התיארוך של השער הזה, מה ממנו מקורי ומהו בנייה מחודשת בתקופה ההומאית. אז אם אנחנו מסתכלים על השער, אפשר לראות את הפתח, המחצית הפתח הסתובה של הפתח המזרחי מבין שני הפתחים, ואתם יכולים לראות משקוף או מעין קשת בולטת, שמי שעומד בצד הזה יכול לראות שהיא לא חלק אינטגרלי מהבנייה של הכותל, אלא היא מחוברת באמצעות זיזים, בעצם הוכנסה בשלב שני אל הכותל, והיא מזכירה לכם משהו שראינו היום מבחינת סגנון האומנותי שלה. נכון, את אבני הקשתות שראינו בכניסה, בבואת הכניסה אל האתר, והיא באמת משלב הבנייה המחודש של הר הבית בתקופה הרומאית בסוף המאה השביעית, ראשית המאה השמינית לספירה, וכנ"ל גם הכרכוב הבולט שמעלה, איפה שהיונה העליונה עכשיו מנקה את נוצותיה. בין הקשת לבין הכרכוב הבולט אפשר לראות את המשקוף המקורי של הפתח המערבי
המזרחי של השער הכפול, ומעליו קשת מקלה. אתם יכולים לראות קשת שנועדה להקל את לחץ הקיר שמעל על המשקוף. המשקוף הזה הוא מאוד סדוק, ובכל הדיונים שנעשו לאחרונה בעקבות נפילת האבן ועשו מיפוי של האבנים שנמצאות בסכנת נפילה, אז בין היתר ציינו גם את המשקוף המסכן הזה שהוא מאוד סדוק ועלול ליפול, כן, אתם יכולים לראות את הסורגים של החלון שנמצא מתחתיו. מה עוד אנחנו יכולים לראות כאן? אז אנחנו יכולים לראות שהנדבך רבה, כן, יש לנו את הסלע המיושר הוא מקורי, הנדבך רבה הוא מקורי, גם האבן הזו שנמצאת מעל, אבל אחרי כן כבר האבנים האחרות שבונות את המזוזה הן אבנים קטנות יותר והן חלק מהשיפוץ, אתם יכולים לראות גם הצבע הוא אחר, הן חלק מהשיפוץ שמיוחס בדרך כלל לשלטון האומאי, למרות ששלומית וקסטר שם מציעה שאולי כבר בתקופה הרומית בימיה של הילה קפיטולינה נעשה שיקום ראשון של, של הר הבית, ואחרי כן נעשתה פריצה נוספת בכיבוש הפרסי של ירושלים בראשית המאה השביעית, והתיקון האומאי הוא בעקבות זה. בכל מקרה, ממצא חשוב מעניין נוסף שמעיד על השיפוץ המאוחר, אם אתם מסתכלים עכשיו על היונה העליונה שמנקה את נוצותיה בחזית של אבן שהחזית שלה התקלפה, כן, רואים את הפנוכו, את הלבן של האבן, מעליה אתם יכולים לראות אבן עם כתובת, כתובת בלטינית הפוכה מעלה מטה, והכתובת הזו מזכירה את הקיסר אנטונינוס פיוס, וככל הנראה בסיס של פסל שמקורו בהר הבית. אנחנו יודעים מהמקורות ההיסטוריים שעל הר הבית בתקופה הרומית נבנה מקדש לכבודו של יופיטר. הנוסע מבורדו מתאר פסלים של אדריאנוס ושל קיסרים אחרים שהיו להר הבית, אז ככל הנראה זה מגיע או מפונה מהר הבית ומשולב בשיפוץ האומאי של השער הזה. הקשת הזו המאותרת, כן, גם המשקוף העליון וגם הקשת התחתונה הם כולם מהבנייה מחדש של ה... בכל זאת בונים את מסגד אל-אקצא, בונים את כיפת הסלע, צריך כניסה, גם בתקופה הרומית זו הייתה הכניסה הראשית אל הר הבית. כן. עכשיו, הקשת הארוכה יותר, היא כן. כן, הקשת המקלה. אנחנו לא רואים את האבנים שנמצאות, לא, היא עומדת על המשקוף. נכון, אז אוקיי, אז זה אחד הטיעונים המרכזיים של אלה שמצדדים בכך שכל החלק הפנימי של מבואת השער הכפול הוא מאוחר. אומרים, איך יכול להיות שהמשקוף והכיפות עומדות אם הכותל כאן, הכותל הדרומי התמוטט, אם המזוזה המזרחית התמוטטה. אז קודם כל, אני אראה לכם צילומים מהחלק הפנימי של מבואת השער. האומנה המרכזית שמפרידה בין שני השערים והאומנה המערבית הן שלמות ובאתרן. ודבר שני, צריך לומר שפה נכנס קיר, כן? הקיר, אומנם הקליפה, החזית, התקלפה, אבל מאחורי האבנים האלה עומד קיר שהולך צפון דרום, והוא עודנו עומד על טילו, והוא זה שמהווה את המשענת לכל המבנה שנמצא בפנים. אבל באמת אנחנו רואים שהמשקוף כאן כנראה נשבר, חלקו התמוטט והוחזר, איכשהו הוחזר למקום, איכשהו עמד. אז יש פה בנייה מחדש והתערבות, אבל כמו שאנחנו רואים את זה, זה לא מחבל בתיארוך, בסדר? שהשרידים שמפנים הם מקוריים, כן. של עולי הרגל, כן. הממדים של המדרגות מצביעים על זה. מצד שני, כשהיינו ברחוב שם, אמרת שזה היה הרחוב הראשי, וזה היה הרחוב גם שעולה מהבריכה. אז קודם כל, כן, אז קודם כל, במקום שבו אנחנו עמדנו, איפה ששאלתם על
חניית האופניים, כן, בפינה הדרומית מערבית של הר הבית, זה למעשה צומת מרכזית. לא דיברתי על זה, אבל יש רחוב, כן, משם יש רחוב שהולך מזרחה לאורך הכותל הדרומי. כן, רחוב מדורג, אנחנו תכף נראה אותו. הרחוב עבר פה, כן, וזה המפלס שלו. אז שוב, אנחנו צריכים לחשוב, אבל אנחנו צריכים לחשוב פה על מספר מקומות או נקודות שמהן האנשים מגיעים. אז חלקם הולכים לאורך הרחוב. בכל מקרה, כאן מתחת למדרגות יש רחבת התכנסות, והמדרגות מדברות זה בשם עצמן. נכון, כן, אבל אנחנו מדברים על באמת רבבות עולי רגל. מי שצריך להגיע לסתיו הדרומי, לסתיו המלכותי, יעלה מהמחלף של קשת רובינסון. מי שמגיע מהעיר העליונה ייכנס אולי דרך קשת ווילסון, אבל כל מי שמגיע מעיר דוד, אז חלקם ילכו דרך הרחוב המדורג. מי שיוצא לעשות קיצור דרך יבוא מכאן. נכון. או, אז בתוך הקירות של המבנים האומיים, אנחנו ראינו אותם. אנחנו עכשיו עוברים לשער המשולש, תפילת מנחה פה למי שצריך כאן. אז עוברים לשער המשולש, תפילת מנחה כאן, למי שצריך. ההתרה היא האבן הבודדה הזאת, תכף אנחנו... טוב, צריך לטייל את זה, אני אקח את זה איתי. לא, לא, זה בסדר. טוב, כמה עניינים. קודם כל, מאחורי השער הכפול נמצא היום מה שהמוסלמים מכנים אל-אקצא אל-קדימה, אל-אקצא הקדום. כמובן שאין הכרה רשמית בכך שלפני שחרם אל שריף היה מסגד, היה שם משהו אחר. ולכן החללים שמאחורי השער הכפול נקראים כך. ואני אראה לכם במצגת תמונות של החלל הזה, ואני אספר מי היה שם ומתי אני הייתי שם וכולי. מאחורינו, מאחורי השער המשולש, בעצם יש, זה אנחנו בקצה המערבי של מה שמכונה אורוות שלמה. כן, כל הפינה הדרומית-מזרחית של הר הבית נסמכת על כמרונות, הרחבה, הריצוף של רחבת הר הבית. מכיוון ששוב, אתם יכולים לראות כאן את הסלע המיושר שעליו אני דורכת, ומרגע שאנחנו מזריחים או מעריבים, אנחנו בעצם פני הסלע יורדים, וכדי לשמור על רחבה מיושרת צריך לבנות את קירות התמך האלה, ואו למלא את כל הקופסה באפר. בחלק הזה אנחנו, בפינה הדרומית מזרחית, אנחנו יודעים שכל החלק הזה היה בנוי עם כמרונות, למרות שהכמרונות שאנחנו מכירים היום בתוך אורוות שלמה הן מאוחרות. כן, יש איזשהו בדל קשת אחת שטוענים שהיא קדומה, אבל אין לנו למעשה איזושהי דרך להוכיח את זה. והחלק הפנימי של השער המשולש נמצא בקצה המערבי של אורוות שלמה, שגם כן נקרא מסגד אל מרואני, ומשמש היום כמסגד. למעשה גם על אקסל קדימה וגם אורוות שלמה היו עד לתחילת שנות ה-2000 היו אתרים ארכיאולוגיים שכמעט ולא ביקרו בהם, ועם תחילת שיחות השלום ורעיון שעלה אצל ביל קלינטון לחלק אופקית את הר הבית, כל מה שלמעלה למוסלמים, כל מה שמתחת לפני הרחבה למדינת ישראל, אז כל החללים התת-קרקעיים הוכשרו, או לפחות שני אלה, כן, אל-אקצא אל-קדימה ואורוות שלמה הוכשרו כמסגדים, ואז גם, אם אתם זוכרים, נפתחה, היה אמור למסגד אל-מרואני להיפתח פתח יציאת חירום
שקיבל אישור מממשלת ישראל, וזה הפך לבור ענק שכל מה שנחצב בו, נחפר בו, נשפך לקדרון, ואז התחיל הסיפור של סינון השפכים, שפכי האפר מהר הבית שנמשך עד היום. אז היום הגישה לשני החללים האלה היא די מוגבלת, אבל בזמן שהחפירות פה התנהלו בשנות ה-70, משלחת החפירות לקחה על עצמה לא רק לחפור את השרידים כאן, אלא גם לתעד את השרידים מעבר לכתלים בתוך תחומי הר הבית. השער המשולש הוא נקרא ככה משום שהיום יש לו שלושה פתחים, גם כן סתומים, פתחים מקושטים. אם אני זוכר נכון, שוב, זה מתוארכים לימי הביניים, זוכר נכון אחרי רעידת האדמה בראשית המאה ה-11. השריד המקורי היחיד מהשער מימי הבית השני, חוץ מהסלע המיושר שעליו אני עומדת, הוא האבן המזוזה המערבית של הפתח המערבי מבין שניים או שלושה פתחים. אנחנו למעשה לא יודעים אם בימי בית שני היו פה היו פתח אחד או שניים. אז אתם יכולים לראות, מכיוון שהכניסה הייתה מימין, הכניסה הייתה מכאן, בניגוד לשער הכפול שיש לו פתח פשוט ובלי איזשהו פרופיל, כאן השער הזה זכה למזוזה מאותרת, כמו מזוזת הפתח שראינו מעל קשת רובינסון. בחלק הפנימי, מעבר לקיר, אנחנו מכירים קיר, שוב, שהולך צפון דרום, עם איזשהו חצי עמוד אחוז שככל הנראה גם כן נשאר מימי הבית השני כחלק מאותו מעבר תת-קרקעי שעלה מכאן אל הר הבית, אבל מעבר לזה כל מה שנמצא מכאן ומזרחה נבנה מחדש ואינו מהשלב המקורי של הבנייה. כל הקיר הזה הוא לא בית שני? לא, רק עד לכאן. כל הנדבך הרחב הזה עד לאבן הזאת. מה שעוד אפשר לראות כאן, אם נלך לצד השני, אז אפשר לראות כאן את המדרגות שהן ברובן מקוצרות, שכאן היה צריך גם המדרגות להתעמק על ידי כימרון שבחלקו התמוטט. מי שיכול לבוא כאן ולהשקיף מן העבר השני של המעקה, ואחר כך אנחנו נפנה למי שלא רואה. אני אפנה מקום כדי שתוכלו גם כן לראות. בואו תסתכלו מעבר למעקה. אתם יכולים לראות כמה דברים. קודם כל, ממש למרגלותיכם אפשר לראות חוליות עמוד גדולות, שקוטרן כמטר וחמישה סנטימטר. על החוליות הללו אנחנו נדבר בהמשך בהרצאה. הן נפלו מלמעלה מהר הבית והתגלו פחות או יותר בכאן שהן נמצאות היום. עוד אפשר לראות את הנדבכים הנסוגים של הכותל הדרומי. אם תסתכלו עליו אתם יכולים לראות שכל נדבך בנוי כ-3 סנטימטר פנימה ביחס לנדבך שמתחתיו. וזה נועד גם, המטרה שלו היא גם הנדסית, להפוך את הבנייה בטוחה יותר. וגם מבחינה של אשליה אופטית. קיר שהוא לחלוטין ישר, נדמה למתבונן אם הוא מאוד גבוה, כאילו הוא עומד ליפול עלינו. אבל אם הוא בנוי מעט נסוג, זה מתקן את האשליה האופטית, כאילו הקיר הוא עקום, ומרחוק הקיר נראה לנו ישר. עוד מה שאנחנו רואים, אתם רואים קיר גזית יפה, שניגש מדרום, אל הקיר, אל הכותל הדרומי במפלס היסודות שלו. הקיר הזה הוא חלק ממבנה שאלת מזר מציעה שהיה החנויות או מקום שאליו עברה סנדרין, כן. איזה קיר? יש פה קיר בנוי גזית יפה שניגש אל הכותל הדרומי, ממש למרגלותינו, צריך להציץ שם. ובסמוך אל הקיר הזה התגלתה כתובת שמזכירה את הזקנים, ולכן אלת הציעה לקשור לכאן את הסנהדרין שישבה על מדרגות הר הבית. גלתה מלשכת הגזית אל החנויות, אבל יש גם ישיבה בפתח הר הבית.
בכל מקרה, מרבית השרידים שאנחנו רואים כאן הם מאוחרים מהתקופה הביזנטית. עוד... הרודיאני? כן, הקיר הזה הוא הרודיאני, הוא מאוחר לבנייה של הר הבית, הוא ניגש אליו, אבל הוא בנוי היטב והולך עם מפלסים מהתקופה שלהם מהבית השני. הגג הקימרון, הקימרון למטה. פה למטה, יש מדרגות. יש משהו. באמצע הקיר יש כניסה לתוך. כן, יש פה חללים תת-קרקעיים ששולבו, שהם קדומים יותר ושולבו בשימוש משני בתוך החללים שמתחת לקימרון. הם נחפרו על ידי רוני רייך ויובל ברוך והתפרסמו לאחרונה. הגג הקימרון פה הוא יקב מהתקופה הביזנטית. וקצת קשה לראות פה, אבל פה בסמוך נמצא אחד המקוואות למרגלות הפינה הדרומית מזרחית של הר הבית. נמצא גם אחד המקוואות הציבוריים החלדתיים. כן, יש לנו מאחורי המבנה הביזנטי מסתיר לנו עם מדרגות שיורדות מכל הכיוונים. יש לנו כמה כאלה ויש לגביהם ויכוח איך בדיוק הם שימשו. למה בתקופה הרודיאנית יש מבנה מחוץ לחומה, שמסמך לחומה? כל האזור הזה, קודם כל יש פה קימרונות. לא, יש פה, הקיר הזה הוא למעשה מכאן ועד הפינה הדרומית-מזרחית ממשיך רחוב. כן, והרחוב הזה יורד בהדרגה. היום קצת קשה לראות, אבל בתמונות מזמן החפירה, וכאן, כן, קצת אפשר לראות. אפשר לראות, אם תסתכלו פה. על האבן שמעל האבן השחוקה, אפשר לראות נגטיב של קימרון על גבי האבנים, כן? כמו בחנויות שצמודות לכותל המערבי, החלל הפנימי של החנויות עלה באש, אפשר לראות פיח, סימן מעוגל. בעצם היו פה כמה קשתות שהלכו וירדו עד לפינה הדרומית-מזרחית, והן תמכו ברחוב. בעבר שחזרו אותם כרחובות מדורגים, כמו שאנחנו, רחוב מדורג, כמו שאנחנו מכירים את המדרגות שמתחילות לעלות מהפינה הדרומית מערבית לכאן. רוני רייך ויובל ברוך לאחרונה הציעו שלא מדובר ברחוב מדורג, אלא ברמפה, בכבש, והם מציעים שזה היה הכבש שעלה והעלו את בהמות הקורבן והכניסו אותן אל הר הבית. נגמר לנו הזמן? כן, שבוע. כן, אנחנו עומדים מספיק. אפשר עוד, יש לך עד... יש לכם הרבה שאלות, אנחנו, חלק מהדברים אנחנו נוכל לעלות, לענות עליהם בצורה יותר ברורה בהרצאה עם המצגת. שוב, אני אנסה להסביר שוב, זה קצת קשה לראות. מי שראה, שיפנה, אלה שלא ראו. יש פה, אתה רואה?